שלום לכם. אם הייתם פוגשים את רב אהרון ברחוב, הייתם חושבים שמדובר באדם רגיל. אלא שאני ישבתי לידו בבית הכנסת, ולכן ידעתי שהוא לא כזה. למה לא כזה? כי לרב אהרון למשל לא חגגו בר מצווה כשהוא נהיה בן 13 כמו שחוגגים לילדים אחרים. למה לא חגגו? כי בבירקנאו לא התעסקו במותרות מהסוג הזה. אם אתם רוצים לדעת למה לא עשו לו בר מצווה אחרי השואה, משתי סיבות. א', כי לא מקובל שחתן הבר מצווה עורך בר מצווה לעצמו. ב', גם אם רב אהרון היה רוצה לערוך לעצמו בר מצווה, פשוט לא היו לו אורחים להזמין, ובלי אורחים, בשביל מה לעשות בר מצווה. אחרי השואה, רב אהרון היה בסך הכל בן 14. הוא עלה לארץ לבד, הקים משפחה, ולמרות שגם אחרי השואה החיים לא כל כך האירו לו פנים, על הפנים שלו לא ראו את זה. לכן אמרתי שמי שלא הכיר את רב אהרון היה חושב שמדובר באדם רגיל. פעם שאלתי אותו אם בעקבות מה שהוא עבר יש לו שאלות על הקדוש ברוך הוא. שאלות על מה? אהרון שאל אותי. אתה יודע, אמרתי לו, בכל זאת לחיות בעולם ללא משפחה מגיל 13 זה לא כל כך פשוט. יש אנשים שעברו את מה שאתה עברת וכבר לא מגיעים לבית כנסת. ואז רב אהרון הסתכל עליי ואמר, למה אין לי שאלות על הקדוש ברוך הוא? כי פגשתי אותו כמה פעמים. הפעם הראשונה שפגשתי את הקדוש ברוך הוא זה היה כשהייתי בבירקנאו. הייתי בבלוק יחד עם עוד 1,000 ילדים. רגע לפני שנשלחנו להשמדה, מישהו נכנס וסימן לי ולעוד כמה ילדים לצאת. ככה מצאתי את עצמי אחרי כמה ימים, אוסף תפוחי אדמה בשדות בגרמניה. בפעם השנייה פגשתי את הקדוש ברוך הוא אחרי חודשיים. במהלך התקופה שאספתי תפוחי אדמה, חליתי, כך סיפר לי רב אהרון, ולקחו אותי לבית החולים של המחנה. זה לא היה כמו כל בית חולים. בבית החולים במחנה לא היו מטפלים בחולים, היו מחכים שהם יפסיקו להיות חולים. את האמת, אני לא זוכר כלום מהתקופה הזאת חוץ מדבר אחד. שהתעוררתי אחרי כמה ימים שהייתי ללא הכרה ומצאתי את עצמי על מיטה נקייה עם מצעים לבנים, ומהאחות הגרמניה שטיפלה בי למדתי שהמלחמה נגמרה. שהגרמנים לקחו איתה מבית החולים שהייתי בו את כל מי שהיה יכול ללכת, ואותי שלא הייתי יכול ללכת השאירו. אתה מבין, אהרון? ניצולי שואה הם לא אנשים רגילים. אם הם ניצלו, זה בגלל שהם פגשו את הקדוש ברוך הוא באיזשהו מקום. אחרת, הם לא היו ניצולים. אתה צודק, אהרון, אמר לי רב אהרון, אתה בטח שואל למה אין לי שאלות על אלה שלא ניצלו, נכון? אז זהו בדיוק. אני לא יכול לשאול את זה, כי מי שפגש את הקדוש ברוך הוא, לא יכול לשאול עליו שאלות, וזה כתוב בפרשת השבוע. בפרשת פקודי, ממש בסוף חומש שמות, ישנו פסוק לא מובן. כתוב שם, כי ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו לעיני כל בית ישראל בכל מסעיהם. שאלת את עצמך פעם, איך זה יכול להיות שעמוד האש מאיר, ולמרות זאת יש לילה? אם יש אור, איך זה שיש לילה? זה נועד ללמד אותנו, אהרון, ללמד אותנו שגם כשיש לילה, למרות זאת יש אור. ללמד אותנו שגם כשיש חושך, עמוד האש ממשיך להאיר. ושלא מדובר בעמוד אחר, זה אותו עמוד ענן, אותה השגחה שליוותה את עם ישראל ביום, ממשיכה ללוות אותם בלילה. אלא שביום קל לראות את העמוד, כי הוא ענן, בלילה הוא אש וצריך לחפש אותו. לכן משה כותב את זה אחרי הקמת המשכן, ללמד אותנו שגם אם יהיה לילה, אם נתאמץ, נוכל לראות את האור. לכן לי אין שאלות על הקדוש ברוך הוא. לאנשים יש שאלות בגלל שהם לא מסתכלים למקום הנכון, אהרון. תדע לך, גם כשקשה, גם כשהכל מסביב חשוך, לא ייתכן שאין אור, צריך רק לחפש אותו. ואז, גם אם ממשיך להיות קשה, שאלות אין. ועוד דבר, אהרון, אני לא מומחה גדול לתורה, אבל אתה יודע, כך אמר לי רב אהרון, אתה יודע למה אני מכיר את הפסוק הזה כל כך טוב? כי אחרי שנים, כשעשיתי חשבון, גיליתי שכשחזרתי לחיים ופתחתי את העיניים בבית החולים אחרי המלחמה, זה היה בדיוק בשבוע שקוראים את פרשת פקודי. שבת שלום.